אומר עלינו בגלל התוכניות של ברק ורגב. ברק, שש טעויות. וזה משהו שצריך בשביל המשחק בגדול. ברור. חייב. אחרת יאכלו אותי. יאכלו אותי בקלות. עבדתי הרבה יותר, היה לי יותר ימים לעבוד בחדר כושר. אוכלים הרבה, ישנים טוב. וככה פחות או יותר. הם לאט לאט עולים במשקל, כי אתה מרגיש יותר נוח, כאילו, עם התרגילים. כן, גם עבודה בכוח, גם לאכול הרבה, אבל דברים נכונים לאכול, זה לישון טוב. כאילו, מנוחה טובה, בין האימונים. כאילו, במנוחה, השריר נבנה. התופעה הזאת, אבל סער לא מחכה. סער רואה שלשה פנויה, וגם דורי סער מתחיל לצבור ביטחון מהדקות האלה. עסיס דורי סער, והנה חוטף נגד הכיוון של הכסיסה. עוד ריבאונד. זה פוגע לדורי סער, מביא כדור בהתקפת המעבר, מוסר